שלי יחימוביץ', יושבת ראש מפלגת העבודה, מצטרפת אלינו. שלום לך, שלי יחימוביץ', בוקר טוב. שלום. את הבעת אתמול תמיכה בהחלטה הזו של ראש הממשלה ושר הביטחון לפתוח במבצע הזה ולחסל את רמטכ"ל חמאס. האם מבחינתך התמיכה הזו עומדת בעינה גם כשאנחנו רואים את המטבע השני, וזה גם הרוגים בצד הישראלי? המטבע השני והמחיר שאנחנו עשויים לשלם, ועדיין עשויים למרבה הצער לפעולה כזאת, הוא ידוע וברור. ברגע שיוצאים לפעולה צבאית, יודעים שעשוי להיות למחיר, וכמובן שצריך לעשות הכל כדי למזער את המחיר הזה, וגם צריך לומר שבסופו של דבר מטרת המבצע, שכן בתשובה לשאלתך אני תומכת בו בכל ליבי, בוודאי בהיקף שהוא מתבצע כרגע, בסופו של דבר המטרה היא צמצום הפגיעה בעורף. זאת המטרה הסופית, ואני מאוד מזדהה גם עם מטרות המבצע, שהן מאוד מדודות, הגיוניות. אף אחד לא מתלהם ומדבר על מיגור החמאס, למשל, קלישה חסרת תוכן, כי כולם יודעים שהחמאס הוא 1.5 מיליון איש, והמטרות שהממשלה הציבה לעצמה, שהן חיזוק ההרתעה, פגיעה קשה במערך הרקטות, פגיעה כואבת בחמאס ובארגוני הטרור, וצמצום הפגיעה בעורף, המטרות האלה הן מטרות שצריך לשאוף אליהן. אני מסכימה איתן, מזדהה איתן, גם מהעובדה שהמבצע הזה מתנהל כרגע בתקיפה אווירית מאוד מסיבית ובחיסולים ובפעולות חכמות, הוא נותן גם את יתרון אי ההסתבכות בפעולה הקרקעית, שהיא הרבה יותר מתמשכת ואתה לא יודע לאן היא תתגלגל. ויתרון אחד עצום נוסף זה התמיכה הבינלאומית שאנחנו מקבלים לפי שעה. העולם מבין שאנחנו לא יכולים לעמוד מנגד כשיש ירי בלתי פוסק על אזרחים שלנו, לכן הפעולה הזאת היא נכונה, היא גם, חייבים לומר, היא גם מאוד מאוד מוצלחת מבחינת תוצאותיה ומבחינת היכולות של צה"ל. ואכן המחיר ששילמנו היום הוא מחיר מאוד מאוד כואב, כן. ואנחנו צריכים לשאוף לתיחום הפעולה הזאת, השגת המטרות וסיום שלה בתוך כמה ימים. ברור. שלי יחימוביץ', יושבת ראש העבודה, אנחנו מודים לך על השיחה הזו שניהלת איתנו הבוקר. אנחנו חוזרים אל...